שלום לכם. אני את הסרטון של יותר השרשראות אני מבטל, אני משפר אותו. זה לא טוב. קיצור, השרשראות יוצאות אליפסה, לא יפות, לא מוצא חן בעיניי. חבר'ה, זה לא זה. אז ביחד עם זה אני בונה לזה עוד מכשיר, כי בסרטונים שמראים לכם הם מעלימים חלק מהדברים, ואני שואף להסביר לכם הכל. עכשיו, בקשר למה שהודעתי לחברי, חברים, מי שמעוניין, מי שלא יודע לרצח בכלל ורוצה לבוא ללמוד את הבסיס, אני לא יכול להבטיח ב-100%, אבל בינתיים עד היום כל מי שהגיע אליי יצא ב-100% והוא מרתך. מרתך, ריתוך בסיסי, פיקס. לא צריך להביא כלום, מי שרוצה יכול להביא מסכה, יכול להביא את הרתכת שלו לבדיקה, אין בעיה. אני אבדוק, אני אתן חוות דעת שלי. אין לי בעיה. שאר הדברים, ברזל, אלקטרודות, כל שאר הציוד, אני מביא. אז מי שמעוניין, בבקשה. שימו לב. אני אתן לזה להתקרר. זה אחד החלקים שחסרים בסרטון, והם לא מראים לכם הכל. אני עקבתי אחרי הסרטון, אמרתי משהו לא בסדר, ניתן לזה להתקרר ואני אמשיך. טוב, זה המכשיר הקודם שראיתי, אני פרקתי חלק ממנו, ריתחתי לו עם בורג. תשימו לב, זה מסובב, זה כדי ללחוץ על הברזל של החוליה בזמן שאני מכופף. זה תלוי מה המרחק, 4 מילימטר, 6 מילימטר, 8. אני האמת לא ניסיתי 10, ניסיתי 8 ו-4. 8, 4 ו-6 ניסיתי, סליחה. אז עכשיו אני אראה לכם. קודם כל פה יש לי כמה מצבים, יכולתי לעשות לי יותר, אבל זה מספיק, לא צריך להגזים. תשימו לב, אני שם ברזל פה, תשימו לב, יש חופש פה. אני פותח את האום, את הבורג, סליחה, עד שזה נתפס, מכוון, אמצע. אם יש לי כמויות, אז כבר אני מסמן, אין שום בעיה. אני יודע, זה 26 סנטים החוליה. אני עושה בערך באמצע, פשוט מאוד. אני אחבר לרגע טבעת ראשונה ואני אמשיך. שיניתי מיקום לצילום כדי שתראו יותר. אני אנסה לעשות בצורה כזאת כדי שתראו. תשימו לב, אם לא מוצא חן בעיניי, עדיין לא מספיק מכופף, הוספתי פה עוד בוקסה, נכנסת פה, היא תהדק את זה יותר.
בלי שום בעיה. בול. תכף אני אראה לכם. תסתכלו איזה קווים ישרים. מה רואים? כן. רואים קווים מכאן ישרים. עכשיו, למכשיר שבניתי הנוסף, תשימו לב איזה פתיחה יש. רגע, אני אראה לכם. תסתכלו על הפתיחה. הקווים יפים, אין מה לומר. אבל פה הפתיחה יותר מדי. ואז אני בניתי את המכשיר הזה. המכשיר הזה, כמו מזלג, נכנס, נתפס, תכף אני אראה. תשימו לב, אני חיברתי את החוליה, חיברתי את החוליה. פה אני מכופף ברזל 4 מילימטר, 4 מילימטר. זה כלום בשביל המכשיר. עכשיו, פה בטוח, אני צריך את הבוקסה העוזרת. תסתכלו, משני הצדדים. אני משתמש בבוקסה משני הצדדים. עכשיו, מה שקורה פה, יש, לא בדקתי לפני כן, יש הפרש קטן, יש יותר מדי, 3 מילימטר. מה הבעיה? חותכים את זה עם דיסק ונגמר. אני אעשה עוד יחידה אחת, אותו דבר, אבל שיהיה ארוכה. ארוכה. תשימו לב, יש פה כבר כמה חוליות שהכנתי, ישרות, ישרות, אין להם שום בעיה, הוספתי עיגולים, בברזל אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. תכף אני אביא ברזל אחר, ואני רוצה להראות לכם משהו אחר. טוב, פה יש לי מוט 6 מילימטר, הכל טרנסמיסיה, חבר'ה, זה עולה הרבה כסף. אז אבל אני עושה את זה בשביל שאתם תראו, תלמדו. עכשיו אגב, את הסרטון הזה אני עושה כי האמת אין לי עבודה, והלכתי לישון צהריים, ובשינה חלמתי חלום על המכשיר הזה. אמרתי, משהו לא בסדר, לא יכול להיות ככה עקום כמו פה, זה לא בסדר, זה לא בסדר, עקום. הם סגורים, בסדר, הם סגורים, אבל זה לא בסדר, אני צריך אותו פיקס. אני אראה לכם תכף מה אני עושה. אני מכופף בערך 45 מעלות, מביא את זה קדימה, רגע, הבורג פה לא בסדר. תסתכלו, זה צריך להיות כמה שיותר ישר. נראה לי ארוך מדי, אני עושה לפי עין, לא מודד. ככה. והנה, יש לי משולש. תכף. אני אחתוך אותו. אני נותן למשולש להתקרר, אחרי שריתחתי אותו. אני בינתיים
בערך לפי העין, חבר'ה. אני עושה. רובה. מה הבעיה? מרובע לפי העין, לא יצא מרובע בדיוק, כי לא מדעתי, אבל אין שום בעיה. טוב, פה, עבר הסרטון הזה ארוך, כי הכל עשיתי במקום, בלי להמתין. פה יש לי משולש בתוך עיגול, ריבוע. תכף תראו. הנה. משולש למעלה, אני יכול להוסיף עיגולים, חוליות, עגולות, טבעות, הכל. אם אתם רוצים, קצת סבלנות, הכל יוצא פיקס. אין שום בעיה. השם אתכם ותצלחו בעזרת השם.